שלום דנה. שלום דוקטור אריק. תגיד, מה אוהבים תוקונים לאכול? התוקונים הם צמחונים. גם הם אוהבים זרעונים כמו ציפורים אחרות? בהחלט. אך עלייך לזכור דבר מה. התוקונים אוכלים זרעונים שמכילים יוד. באמת? יוד? כן. הם זקוקים ליוד, ואנחנו מספקים להם אותו באמצעות זרעונים. ומה עוד נותנים להם לאכול? תפוחי עץ, מלפפונים ועלי חסה. כדי שיקבלו גם ויטמינים. נכון מאוד. אבל אל תשכחי קודם כל לרחוץ את הירקות. ולציפורים הקטנות, לתת רק חתיכות קטנות בבקשה. ומה בנוגע לכלובים? אני מקווה שהם די גדולים. את מתכוונת שיהיה בהם מרחב ודי שלבים לטיפוס? כן, ומשחקים נוספים, כמו הנדנדות האלה, שהתוקונים כל כך אוהבים. נכון, דנה. תוקונים מטבעם אוהבים חיי חברה ומשחקים. זה האופי שלהם. אולי זו הסיבה שהם מסתדרים עם בני אדם, ושאינם אוהבים להיות סגורים בכלוב כל היום. את צודקת בהחלט. מה עוד צריכים אנשים לדעת כדי לשמור על התוקונים שלהם בריאים ומאושרים? שבטיפול נכון ניתן למנוע מחלות. אתה מתכוון שצריך לנקות את כלי האוכל? עדיף מדי יום ביומו, ולא לשכוח להשתמש במים חמים בלבד, בלי חומרי ניקיון. ומה עוד, דוקטור אריק? להוציא את כל המשחקים ומקלות הישיבה ולרחוץ גם אותם. ובזה מסתיים הטיפול? עדיין לא. יש להוציא מן הכלוב את מגש החול לתחתון ולנקות גם אותו. לעתים קרובות? פעמיים בשבוע, כשמחליפים את החול. ואפשר להשתמש בנייר זכוכית במקום בחול? כן, דנה. אני רואה שאת ממש יודעת לטפל בתוקונים. איזו ציפור חמודה. תראה איך היא משחקת, דוקטור אריק. ודאי, דנה. עכשיו את רואה שגם ציפורים קטנות מתפקדות כחיות מחמד ומסוגלות לשחק ולהיות חברות שלנו. ב-2:30 עוברים לרחוב סומסום, חינוכית 2, ערוץ 2. מחר, החופש הגדול מתחיל ב-12, חינוכית 1. הם צוחקים איתו, הם מרגשים איתו, הם גדלים איתו. פרפר נחמד 98. עוזה, אפי, בת, דודו, נולי וגם חברים חדשים. הפרקים החדשים של תוכנית הילדים הישראלית האהובה ביותר. פרפר נחמד, ראשון 8 בבוקר, חינוכית 1. שלום, אתם ודאי מכירים אותי. אני חני, ואני אהיה כאן בכל יום, בכל בוקר, כדי להקשיב לכל הסודות שלכם ולשמוע את כל הסיפורים שלכם. גם אלה שאתם לא מספרים לאף אחד אחר. חוץ מזה, יש לנו כאן המון סרטים מצוירים. אז כדאי לקום בבוקר, להפסיק את הטלוויזיה, אבל בשקט בשקט, שאמא לא תתעורר. הקיץ של חני החל מ-1 ביולי בחינוכית 1. הודעה חשובה. התוכנית הזאת אינה מומלצת לצפייה למבוגרים. דני! בנון! מוקדם בבוקר, עוד לפני שמתלבשים, בננות בפיג'מה. התוכנית שאנחנו הכי אוהבים, בננות בפיג'מה. תוכנית לקטנטנים בלבד, שני עד שישי, 8 בבוקר, חינוכית 1, ערוץ 1. בואו בואו ילדים, חלומות תמיד סיפורים הפתעות, במקום לחזור, ציפיות מתחת ידיי והם כולם שרים עליי. ציפיות מתחת ידיי והם כולם שרים עליי.
והפעם? מה יקרה הפעם? מי יודע? הנה מגיע גבי. תראו איך הוא בורח מהמים! עוד מעט ממטרה תגיד עליו שוב. איזה רעיון נהדר! עכשיו המים לא מרטיבים אותו. איזו מטריה מצחיקה. תראו כמה גרוטאות יש לגבי. אין! בן! דינו! זהו, הוא הגיע. סוף סוף. תסתכלו מה הוא הביא. מה זה? מה הוא עושה? אני חושב... גל, גאיה? מה? אני לא יודע. זה מין מתקן מיוחד כזה. גבי מכין לנו הפתעה. בואו נחכה בשקט. טוב. מה זה הבקבוק הזה? תראו! המים אדומים! עוד אחד. מים ירוקים! אני אוהב ירוק! מים כחולים! אני אוהב צבע כחול. תראו מה הוא עושה. וואו, איזה יופי! נכון. איך הוא עושה את זה? שיעשה עוד פעם, אני רוצה לראות. מים כחולים. גל, גאיה, עכשיו הוא שופך את המים הכחולים. ראיתם איך המים הכחולים התפתלו בצינורות? היי, אופסי. מה הוא הולך לעשות עכשיו? לא יודע. תתחברו, הוא מתקרב! אפשר לראות בדיוק איך המים עוברים בצינור. הצינור נעשה עבה פתאום. כן, הצינור ארוך כל כך, לכן צריך לחכות זמן רב עד שהמים יצאו ממנו. לא, תפסיקי לי! הוא לא צריך יותר מים. גילי! לא, גילי! מה איתך? עכשיו גבי יכעס עלינו. גילי! זה בסדר, אני אפתח לו את הברז. גל, אל תפתח! למה? אוי! אני לא התכוונתי! כל התנאים עפים מהמים! תשמעו! הם באים! מחכה להם הפתעה! נו, גבי, תברח כבר, תברח! שיזדרז! מהר, מהר! מעניין מה הם יעשו עכשיו. זהו זה, איזה מזל. יופי, עכשיו הם ינסו כמו שגבי עשה. באמת? איך את יודעת? תראו, יש גם מים צהובים. יופי. תראו, הם משחקים במים. כן, הם שמחים כל כך. נכון. עכשיו הוא שופך את המים האדומים לתוך הצינור. אוי, יחסית ברכה לו. זהו. עכשיו זה לא זה בסדר, ישפך. אתה יכול לשפוך. עוד פעם הוא מנסה. והמים נשפכים לתוך הכוס. נכון. הוא חכם. בואו נראה אם גם המים הכחולים יצליחו. אוי, תראו, הם עושים תראו, הם בועות. עושים בועות בעזרת הכוס. אני אוהב גם אני בועות. הייתי רוצה.
גם אני. הנה משאבה. מה היא עושה? היא שואבת את המים. בעצם לא צריך למלא קומקום כדי להעביר מים ממקום למקום. אפשר לעשות זאת באמצעות משאבה. נכון. תראו את המתוק הזה. תשתי כל המים על הראש. תראי מה קרה, מאיה. גם היא נרטבה בסופה. נרטבו להם כל השערות. כולם נרטבים. שמים העמים בנעליים. נשפוך עליו נוחת ששם. הם מוסיפים צצת בכוונה. איזה הפתעה. מישהו מסתכל לעברנו. נרטבנו כהוגן. נרטבנו. אני מרגיש כאילו כל היום שיחקתי בגשם. כן. יש הטלטלים שלי. אוי אוי. גם הטלטלים יותר יפים.